Sacchetti. Vieni via. Va qui. Entra. Andy Schumbeyer, Bella Schumbeyer, come to me. Shalom, shalom, stand up, nothing special. Hello. Das ist doch was? Das ist doch so, ne? היא מאבחנת את הסיטואציה ותוקפת רק כשיש כיפה. פלאץ! תודה, תודה, חשוב. סימולציה של ערבים, מחבל, תוקף. קלאסי להיום. אני אתן לה פקודה לשמור על הפרמטר שלי והיא תצמד לתוך הגוף שלי. אני כרגע הולך... Victor, I'm going back and forward, back and forward. A small time, you come closer to me, you don't do nothing, and the third time, you touch. Come. Samudaba. Okay, I'm your killer. We will come from this side. Samudaba. כל מקום שאני זז, תמיד הפנים שלה למטרה. לא משנה מה אני אזוז, הפנים שלה יאבטחו את המטרה. תמיד. היא שומרת ראש. שלום, שלום. היא מזהה שאין אלימה, שהכל בסדר, אין שום בעיה. שומר ראש אמיתי. היה ניסיון תקיפה. קום! בואי נעמה. כמובן, נגמר. פוזיציה א', חוזרים לאותה נקודה.